שלום לכולם, אני עופר שלי, וברוכים הבאים לקורס הבא של מנקיז בנושא אדובי אייר פלאש אקשן סקריפט 3. אז בואו נתחיל את הקורס. אז שלום לכולם וברוכים הבאים לשיעור 5 בפרק 3. בשיעור הזה אנחנו נלמד איך לעשות לינק. כמו שאתם רואים, יש לי את הכפתור כאן שנקרא לינק בטון. מה שאני הולך לעשות עליו זה בעצם פעולה פשוטה של Add Event Listener קליק. אבל במקום שהוא יצא איזה פעולה על הבמה, מה שנקרא ויזואלית, הוא פשוט יפתח לי את האתר teach.01.co.in. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז כמובן תפתחו את הקובץ listen 3 מקף תחתון 6, ובואו בלר של A של actions נלחץ כפתור ימני ונלחץ על actions, ובואו נראה מה אנחנו הולכים לעשות. אז דבר ראשון, בואו ניקח את השם אינסטנס של הכפתור link button. שוב, אני כותב כאן var link button, אתם לא חייבים לעשות את זה, זה רק בשבילי כדי שאני אקבל את האינט קוד הזה ויהיה לי יותר קל. mouse event click, עד עכשיו הכל כמו דברים אחרים שלמדנו. כזה on link click, וכמובן ניצור את הפונקציה on link click, תן לו event, ובואו נראה מה אנחנו הולכים לעשות כאן. אוקיי, אז על מנת בעצם לייצר לינק ולייצר URL שיפתח, יש לנו פונקציה בפלאש בנויה שנקראת navigate to URL. עכשיו אני מניח שרובכם היה בטוח שאני פשוט צריך להכניס כאן לינק מסוים וזה יעבוד. אז לא, צריך לנו, בוא נגיד שאני רוצה להכניס את וואלה. אתם תראו שלא, הוא אומר לי הפונקציה הזאת שימצאת בליין 10 נביגת ה-URL חייבת לקבל URL request, משתנה מסוג URL request. אז מה אנחנו עושים? פשוט מייצרים את ה-URL request הזה. אז בואו נראה, צור var, בוא נקרא לו my URL, ונגדיר אותו כ-URL request. זאת אומרת, זה בדיוק מה שהוא מבקש כאן. עכשיו, לא למדנו את זה, אבל כמעט כל המשתנים מלבד int, number, string ו-boolean, בעצם מה זה משתנה? מה זה ה-URL request? URL request זה סוג של class. אנחנו נלמד את זה בפרק הבא, אבל זה סוג של class בעצם. ועל מנת שאני יוכל לייצר קלאס חדש של URL request, אני צריך לקרוא לו new ולקרוא לו בסוג שלו URL request, לפתוח סוגריים וסגור סוגריים. כאן ספציפית אנחנו יכולים לראות שאנחנו פותחים סוגריים, הוא אומר לי באינט, שמע, הוא צריך לקבל הקלאס הזה גם משתנה. אם תסתכלו על זה, אתם יכולים לראות את זה בתור פונקציה שנמצאת פשוט בקובץ אחר, למען שיהיה לכם קצת יותר פשוט. אז אני URL request צריך לקבל עכשיו string, שזה בעצם הכתובת שאני רוצה לשלוח אליו. אז בוא נגיד אני רוצה לשלוח אותו לכתובת הזאת teach.01.co.il, וכמובן בפונקציה אני צריך להכניס את המשתנה הזה של my URL. אפשר לראות איך זה עובד, לוחץ, אתם יכולים לראות שזה לקח אותי לאתר, וזהו, ככה מייצרים לינק. ונתראה בשיעור הבא, שבשיעור הבא הולך להיות דווקא משהו מעניין שנקרא on inter frame, ושם בעצם אנחנו יוצרים את כל האנימציות המדליקות דרך תכנות. אז בואו נראה איך זה עובד.